זהו אחד המקומות המיוחדים ביותר במזרח התיכון. לא כאן במדבר, אלא שם רחוק בלבנון, והוא נקרא ואדי קדישה, העמק הקדוש בארמית. זהו ערוץ נחל פראי שנחצב בסלע על ידי המים לאורך שנים, ושימש מהמאה השביעית כמקלט עבור נזירים מרונים שנרדפו בגלל אמונתם. בין הצוקים התלולים תמצאו מאות כוכים ומערות התבודדות, שבהם נבנו מנזרים שלמים שנחצבו עמוק בתוך הסלע. המבצרים הרוחניים האלה העניקו הגנה מפני העות'מאנים והביזנטים, וככה הנזירים יכלו לחיות חיי שקט ותפילה. העמק מלא בטרסות חקלאיות ומפלי מים שנשפכים מהפסגות בשיא הפשרת השלגים. המים משקים בוסתנים, זרימתם שימשה בעבר הפעלת תחנות קמח עתיקות, ששרידיהן קיימים עד היום. ממש מעליו יש שכונה בשם בשארי, מקום הולדתו של ג'ובראן חליל ג'ובראן, המשורר והאמן הלבנוני האמריקאי, שנחשב לאחד מאנשי הרוח המשפיעים בעולם, ומחבר רב המכר הנביא, שתורגם ליותר מ100 שפות. בעיירה נמצא מוזיאון בשם מרסרקיס, מנזר עתיק החצוב בסלע, שבו מוצגים מאות של ציוריו המקוריים מול הנוף המאפנט שבו הוא גדל. ושם הוא בחר גם להיקבר. תשתפו אותי אם המקום סקרן אתכם ותעקבו ליעד הבא.